Okay. אוקיי? Ja. אוקיי. אהלן, זאת נטע, כאן אני יוצאת עם איש קשת הענן דאבל טיים. רציתי להגיד לכם, חברים יקרים שלי, שאני ממש אוהבת, ממש, כל כך, והכלב שלי דוד, שנמצא עם אינה, שאני כל כך אוהבת. אני אוהבת אתכם כל כך, מתגעגעת, למרות שאני לא מאמינה במילה הזאת, אבל בכל אופן, אני ממש אוהבת אתכם. וזהו, זה כל מה שרציתי להגיד לכם. מלא אהבה, ואני פה עם איש קשת בענן מספר 2. אני ממש אוהבת אתכם. קשת בענן כפליים. איזה כיף, אני יכולה להגיד כל דבר כאן והוא יצחק, אני מתה על זה. טוב, אני אוהבת אתכם, ביי. Nice.